איזה ארגז אתה רוצה לפתוח? אני אפתח את הארגז הזה. לא, זה אסור. למה? כי זה ארגז השירים הלא גמורים. אנחנו מאוד מצטערים. מאוד מצטערים. מאוד מצטערים. טוב, אז אני אפתח, הנה, את הארגז הזה. למה הוא נעול? תקרא בעצמך. סוד נעול. רק מפתח אחד יפתח את המנעול. בסדר, איפה המפתח? לא ידוע, לא ידוע. לא ידוע. אז אני אפתח את הארגז הזה. אפשר לפתוח? אפשר, גם אפשר. אני ממש מאושר. תפקחו את הארגז.